יקרים, ביראת כבוד עומד אני לפניכם מורי הדור, כאן, במקום הקדום ומלא ההוד, בירת הנצח שלנו, ואומר אני לכם כאח וכתלמיד, שאנו נמצאים כיום בעיצומה של מלחמה. מלחמה שעוד לא נראתה כמותה בעם היהודי. שנים ניסו להשמידנו, לכלותנו מעל פני האדמה. המצרים, עמי הארץ, היוונים, הרומאים והנאצים, מחמם, הראו אותנו, עינו אותנו, הרעיבו אותנו למוות. וכל פעם חזרנו, גדולים וחזקים יותר מאי פעם. אך דווקא במלחמה הזו שעוברת עלינו, אנו מאוחדים כישראלים. ומטרתנו אחת היא יישוב הארץ שלנו, בכוח, ביזע וגם בדמעות של דם. נילחם עד טיפת הדם האחרונה שלנו. נילחם גם במתחזים שקוראים לעצמם אחינו. לא נשתחווה לרגלי איש. תחי מדינת יהודה!